מה, תספר, לא הבנתי, מאור. באו. נכון, האל באו לינוי, שבכלל לא סיפרתי עליה בכלל. נו. אני אספר עליך תכף. הם אמרו לי, כפרה, החיים שלי. נו. לא יודע. אני מתרגשות, ככה הייתי שמח. למה אמרו לך ככה? לא יודע. סתם אמרו לך כפרה? כן, לא אמרו לי סתם. אז מה? חיבקתי אותם, נתתי להם נסיכות, ואמרו לי, שום! מאור, כפרה! חיים שלי נהרגו עליי! נתנו לי חיבוק, נסיכות, הכל שמשחק הכל! תירגע, מה קרה? אני מת משחוק, בא לי להזמין את זה בבית שלי. אין לך בעיה? מה? להזמין את זה לבית שלי? מי יבוא לפה? כמה חברים. כמה? נעשה ישיבה על קריוקי, זוכרים ונעשה זכוקים. מי יבוא לפה? לינוי. נו. תמיר גם הקשב. תמיר אני חייב לרשום בטלוויזיה. נו. כזה. ולינוי, בר, תהל. או, כמה בנות. כן, רק בנות אני מזמין, אחי. למה? אני מאוהב בבנות. אמא, אני מזמין לבית שלי רק כושיות, רק מה? רק כושיות אני מזמין לבית שלי, הבנתם? למה? הבנתם? למה? בגלל... תירגע, רגע, נו. אני מת משחוק ממהם. מה תשאיר להם? מה תשאיר להם? מה? מה תשאיר להם? תשאיר להם. אתה יודע, ירין, אני אזמין שתי בנים. אחד תמיר, אחד ירין. כמה בנות תזמין? אולי נזמין שתי חברים. ובנות? שתיים. מאיך קוראים? לא, בת אחת. אני אזמין את תמיר, את תהל, את מסכימה? את תמיר. כן, היא מסכימה, בוא לפה, תעמוד פה נורא. תמיר, יש לך את הטלפון שלה? מה תשאיר להם? זה אמא של תמיר? מה תשאיר להם? רק שתיים בנים. אני לא רוצה שזה יהיה פה טוב ובואו עם הבנות, עם הכוסיות. שתי בנות, מה? לא. מה תוציא להם על השולחן? פיסוחים זה בעברה בקטנה. בגלל שתי חברים באים אליי. מה תשאיר להם? יש לך את המספר של... רגע, מה תשאיר להם? כן, קודם אנחנו מדברים על זה. אני חייב לעשות חזרות בגלל שאחרי הגן הם באים אליי, לא? רגע, תשאיר, אני רוצה לשמוע מה אתה שר. אתה מצלם אותי? מה פתאום, נראה לך? צלם. אוקיי, עכשיו נצלם, תשאיר, מה אתה שר? נו, כאילו, נו. אני מכיר כפיר, אני גבר דומה לגבר. לא. תל אביב אחרי חוזר, עולים מחדר מדרגות. מושיעת פותחת דלת, שולחן קטן, מה תרצה לשתות? אז מרמונה, לא ניתרת. שתי כוסות. לא, אחד אמרנו, אני וירין עשינו הסכם לשיר של הפרטסים. כוסית אחת על השולחן והיא מוזגת ומוזגת. אתה רואה איזה יפה כוסית אחת? עוד העיר לכן דורקת לי חיוך קטן, ללב שלי נכנס